قبل اشتهر خير يفتار دي ليش شمعون يبتالي بالدخل هيري ليلة غالفة غالفة זאת אומרת אכלן אחראי ליילה של כולי תלמידי לכולי תלמידי אכלן מקריך ועלו ורב חכם יסמחנו שלו אלינו מקריווה אכלן מעד ילפוך וגבל דידי ילפוך ולפוך וה קטע שעת מניע כך וכנשתה תסרולה הייתה שעתך שעתך גזך ועו בילה לחמק חלכווה שעתך ובל יתר כך והוות הכנשתה מנית גזל וה מלף ועלה קראה וקלאווה ומנית קראה דוברה מלפיוונו לן מלפיוונו כמריוונו ויהי בימי שפוד השופטים ויהי רעב הרד ויליך בד לחם יהודה ובאשתו ושני בניו שם האיש אל מלך ושם אשתו נעמי ושם שני בניו מחלון וחיון אפרתי באו בית לחם יהודה לגור בשדה מואב חכם נשים אלן מלפואה אכלן יש אל תלמידי חד מלפחו עלו מד אכלן קריו עלן אלא גצחו אלו מקרחו מוגד אל פסח כולן קרוחו בארמית איתו אישה איתו יעלה לצ'יו ארמית ג'ואן כמחו אכלן חקחו עלה הוא בלשן ארמית כמרוכה בליל פסח, קלן מרוכה עליה, אתה כולו שמני, אתה כולו יאים מה איתומה ליתן גחת פסח, כמרוכה, מה נשתנה לילה הזה מכל הלילות, בארמית שלנו, אתה כולו פקריו וכולו יאיו. ידך מלילה, אחי לנו כסכנו לבבו ולן, בארד מצר, מנית כפיני לאהו אחל, מנית סמיכה לאהו פסח, אשד לך שאת קריהו בר ישראל אשד לך חולמי שאת קריהו בר ישראל ברונאות עזדי יקבר חולה אתה אישכת יאי ובדידם להביר אלף הבדלות בין שמיים לבין הארץ לבין תומעה לבין תורה למשל בתשעה באב היו באות גם כנשים וגם כרצו לשמוע את האיכה מעטור כמרוכו עלה בארמית, אחר כמרוכו עלה גם כן בקורדית. אבל שאישה בכן יואה, יעלה עקיו עלה מן בחילה, אחרי נשקולה כמרוכו עלה, בשפה ארמית. לגבינה אני יאמרנה בשפה ארמית. פסח, וכת כרוכו עלה אגדה, מעט קריהו עלה בעברית, לתרגם גולוך ועלהו בשפה ארמית שאישה ברונה ובלה נכת יאיו שמניו פקריו אלה סוכה כלולית ועלו פערי סוכה בניניו רשת משפחי דור המנדקה קניו את סוכה בניניו כל סוכה עשרה בת לכת כמניו גבו אלה סוכה ארתם גולוך ועלה גאות כל סנג'ר, אולי 14-15 בתי סוכי בניניווה. לילת פסח, 14-15 בתי פסחה מטוויווה. או ניחד גזי וגבת דידו, להתערי הגדריווה. ככליו שתני וגבת דידו. לילת פסח, תרי לילה ולה. לילת סוכי, תרי לילה ולה. פטירי, תרי לילה. כולי חגים דידה, תרי לילה, תרי לילה ולו. למה אנחנו היינו בגולה? חג ראשון, חג שני. כן, חג ראשון וחג שני. אני כולי יומה, גזינו הייתה שעתך, תורה ילפנו אגב חכם עשין, שעתך גזינו האחד שלחמק חלנו, מדועד הגזינו זרנג רולה ילפנו. זרנג רולה זה צורפות. ואני מומחה לי צורפות בקויסנג'ר, בקורדיסטן, וכשכמת ג'ארי גזח וממלכת את קורני סחוראן זבנוכו על אלתם חיו מזילן צ'ירן מטלן חה כפר וצורה אבילה גאות תלגיל ממלכת הכיח זילן מה חסר איתוה
تري شومري لي شمر قولي وين يشاو زين في الفيديو جيبي وتي ولا لا كمل بعد الجدال بارميد هدايه شيتو لك قد منيلا مين مليك اخلي الشيخ الليله نزيله كما ايا مملكه نبوخذنصر ملك بابليلا نبوخذنصر لك يغدير لي كمل بيت المقدس لك مخروله كل ديوه وسيمو كل يكر ودولائه ميري لك قاود يقصر متيوله كل شاتا أفيفيون جدد ترين عشي كان يغزيني له ليبدوكو له مشخمة ويش ديدو قيمي لبلي له باقات أفيفيون وقت ميري باق ديدان مديخان بيتمكتاش لخيلو أخنان لبنزيلي كملا نيولان باق ديدو خخزيما خطسقلتا خعقيلين خبازنا خسيقاريوت غفرورين كمل باقي ديدان يتمات خواليتهم بينان اللي بكيش غدريخ منه تلابلوخ للمخوي ليلان كمل بمليومة بيشو خدك الخاخد كيني مخل بيلي أقل لا أنا ما كوشنو عن كنتخيا كمل أنا ممالا ممينة باقي ديدخون أي كرال إليير خون إلا منجيب الديدي أنا ما كوشن خونو مني خان ديرو شلاي ما خونو لخون لتعرينو פרצה מלחמת השחרור, השלטונות העיראקים לא נתנו לנו לחזור לשם. יום המלכת שכמריו עלה, שהיה מקלובי דאסן, שמן מלכת הכי, כפר הכי. אז מענה אומרת, שהיה הר, מקלוב הפוך, דאסן כסדאים, שהיה מקלובי דאסן. לא בסלני, זה חוולת. אתה יודע, אני... תוהה אם יש, אני בטוחה שיש, אגדה כתובה בארמית. ראית? שמעת? קראת? אגדה כתוב בארמית? כן. אגדה של פסח בארמית. כן. יש? כן, כן. חכמיסים כתב אותה, אני קיבלתי העתק, ונתתי את זה לרבי שלמה בן חמור, רבה של קריאת גד. הוא לקח את זה. אז זה אצלו. כן. אם אני רוצה עכשיו לצלם את האגדה הזו, זה נמצא אצלו. אני חושב גם בנוגה יש אצל שמעון נפתלי. ידחמה מסכנו להאכלו בבא וואלן בארד וסר, מנית כפיני לאהו אכל, מנית סניחי לאהו פסח, אישד לך שאתה קריאה ובאר ישראל, אישד לך חולמם, שאתה קריאה ובאר ישראל בנו נעוד, אז עדי. אני חושב אצל חנה, אשתון שמעון נפתלי, יש דבר כזה. אני אספר לך משהו, דוד, אני שואלת עכשיו, אסי ו... עדינה. עדינה ועוד אחים ואחיות? בטח. שבעה. אז אסי, עדינה ועוד האחים ואחיות האחרים, מי מביניהם דובר ארמית? כולנו. לא. אנחנו, למשל, אני הבנתי כל מילה מה שהוא אמר, ואני יכול להתבטא, אבל הרבה יותר לאט לאט. אנחנו לא יודעים... אני כן. את כן. אני, אסי ואני למשל, נשב, נקשיב, נשמע, נבין 90 אחוז, כן. יפלו לנו 10 אחוז מילים שהן לא ברורות לנו, נכון. אבל את הקונטקסט אנחנו מבין. נכון. אני רוצה לגלות לכם שעד לפני שנה וחצי, אני לא ידעתי מילה ארמית. אם הייתי יושבת עם דוד עכשיו, הייתי מבינה כלום וחצי. לפני שנה וחצי, החלטתי שאני, זה, עוד הרבה לפני, אבל לפני שנה וחצי, הכירו לי אדם מאוד יקר בשם דוקטור יעקב מעוז, שהקים את הוועד להחייאה ושימור השפה הארמית, שהיא השפה היהודית השנייה. שהשפה הזאת. הזאת. ושם אני מוצאת את עצמי בשיעורי ארמית, כי אני אומרת, תקשיבו, זה לא רק שפה, זו תרבות שלמה שאני ויתרתי עליה. עכשיו, בשיעורים האחרונים, ואני כבר כמה שיעורים טובים, תמיד הרגשתי כיתה א' לא עולה לכיתה ב', בשיעורים האחרונים קרה איזשהו קסם, והבנתי את כל מה שדיברו בשיעור, ובשיעורים מדברים רק בארמית. רק בארמית. כל שבוע אנחנו נפגשים, דוקטור יעקב מעוז מביא לנו טקסט מהזוהר, אנחנו לומדים את הזוהר בארמית, ואנחנו לומדים ארמית דרך הזוהר.
ואני תכף אשמיע לכם, אני אקבל רגע את ההקלטה, אני רוצה להשמיע לדוד את הפיוט, שזה שיתוף פעולה פעם ראשונה בהיסטוריה בין אשורים נוצרים לבין יהודים ארמים, בפיוט לשבת, והם שרים בדואט, הישראלית תשיר בעברית והאשורית נוצרית תשיר בעצם בארמית אשורית, והיא במוסקבה והשנייה ביפו תל אביב. אני אראה לכם, אני אשמיע לכם. שנייה, אני אעצור את ההקלטה.